This is a LibriVox recording. All LibriVox recordings are in the public domain. For more information, or to volunteer, please visit LibriVox.org. And now, Genesis 15, Perek Tet Vav. Achar hadvarim ha'ele, haya dvar Adonai el Avram, b'machaze le'emor. Al tira Avram. אנוכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. ויאמר אברהם, אדוני, אדוני, מה תיתן לי, ואנוכי הולך ערירי, ובן משק ביתי הוא דמשק אליעזר. ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרה, והנה בן ביתי יורש אותי. והנה דבר אדוני אליו לאמור, לא יירשך זה, כי אם אשר יצא ממאיך, הוא יירשך. ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיימה, וספור הכוכבים, אם תוכל לספור אותם, ויאמר לו, כה יהיה זרעך. והאמין באדוני, ויחשבה לו צדקה. ויאמר אליו, אני אדוני, אשר הוצאתיך מאור כסדים, לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. ויאמר אדוני אדוני, במה אדע כי ירשנה? ויאמר אליו, ככה לי עגלה משולשת, ועז משולשת, ועיל משולש, ותור וגוזל. ויקח לו את כל אלה, ויוותר אותם בתווך, ויתן איש ביתרו לקראת רעהו, ואת הציפור לא ותר. וירד העית על הבגרים, וישב אותם אברהם. והיא השמש לבוא, ותרדמה נפלה על אברהם, והנה אימה חשיכה גדולה נופלת עליו. ויאמר לאברהם, ידוע תדע, כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבודו, דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. ואתה תבוא אל אבותיך בשלום, תקבר בשיבה טובה, ודור רביעי ישובו הנה, כי לא שלם אבון האמורי עד הנה. והיא השמש באה, ועלתה היה, והנה תנור אשן ולפיד אש אשר עבר בין הגזרים האלה. ביום ההוא קראת אדוני את אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת, מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרט, את הקני ואת הכניזי ואת הקדמוני ואת החיטי ואת הפריזי ואת הרפאים ואת האמורי ואת הכנעני ואת הגרגשי ואת היבוסי. This concludes the reading of Genesis 15, Perek Tet Vav.